תסלחו לי ככה שאני נח, אבל אני אחוז התרגשות. נבואה חזרה לישראל, אחרי הרבה שנים שלא הייתה. כן, כל מה שקרה בלילה, ששמואל חשב שזה אלי, בסופו של דבר, מתברר בבוקר, אלי בא ואומר לו, תגיד, תגיד מה היה, שמואל קצת פחד, אבל בסוף הוא אמר לו את הכל. באמת, זה חורבן על בית אלי, שהם ייעלמו ויצאו. אבל חזרה נבואה לישראל, וכנראה ששמואל הולך להיות נביא גדול בישראל. מי ייתן? מי ייתן? נער הלוי! בוקר טוב! הנער הלוי! ישן. בוקר טוב! קום! מה? אנשים מחכים! מה? המשכן! תור ארוך! עצים למערכה! מה? איך אתה מעז לישון? בבית השם, במשכן, אתה ישן? קום, נו, אנשים מחכים! אתה מפריע לי, אתה מפריע לי, תן לי לישון, נו, מה? לא ישנת בלילה? תתעורר, נו, אנשים מחכים, מה, יש כבשים, יש עבודות לעשות, נו. תשמע, תשמע, אתה יודע איזה לילה היה לי? אני קם תמיד מוקדם, אתה מכיר אותי. נו? אני לא יכול עכשיו לעבוד. היה לי לילה, לא נרדמתי. מה זאת אומרת? לא נרדמתי. היו פה המון המון אירועים קשה. מה קרה? מה קרה? שמע, לא יכולתי לישון. בהתחלה של הלילה, אני רואה את הרגליים של שמואל. יחף, רץ. רץ למיטה של אלי, אתה יודע, אני העוזר של אלי, אני תמיד צמוד, ליד, שומע מה קורה. נו, נו. הוא אומר, לא, אלי, קראת לי? ואלי אומר לו, לא, לא, לא קראתי, תירגע, אולי חלמת משהו, תחזור לי. נו, נו, כנראה שהוא חלם חלום. בסדר, אז אני התעוררתי, מה אני אעשה? טוב, בסדר, אבל פעם אחת. תשמע מה קרה. חזרנו לישון, הכל בסדר, נרדמנו קצת, הופה. עוד פעם אני רואה, אבל אתה רואה איזו ריצה מבוהלת כזאת של שמואל. רץ לכיוון המיטה של אלי ואומר לו, היי, אלי, קראת לי? נו, אז עוד פעם הוא חלם חלום. אז הוא אומר לו, לא, זה לא חלום, אני מרגיש משהו מישהו קרא לי. אז אלי, ככה אני שמעתי, אני לא יכול לפרש דברים רוחניים כאלה. הוא אמר לו, שוב, שכב בני. וככה, כבר לא יכולתי להירדם. נו, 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 אז מה היה? אתה כבר יודע. הוא הולך, הוא מגיע אליו. אני ישן פה, כמו שאתה רואה אותי. הוא רץ לאלי. נו. אבל הפעם בקול של אלי היה משהו חדש. בקול של אלי היה כאילו שהוא מבין משהו שזה לא חלום. ואני אומר לך, גם אני הבנתי ככה מאלי. הדיבור של אלי היה כזה. יכול להיות שאתה מתכוון ש... כן, הוא אומר לו, תראה, אם יקראו לך ותשמע את הקול שלך, ככה אני שומע את אלי אומר, ותגיד, ואמרת, דבר אדוני כי שומע עבדך. ככה הוא אמר לו להגיד. אתה יודע מה זה אומר? שנים לא היה פה התגלות. שנים אני פועף, אין התגלות. הנבואה חזרה? אין, לית נבואה גליה. אין חזון נפרץ. יכול להיות שחזר משהו. נו, אז מה היה? ספר, ספר. אתה חושב שנגמר. נו, אז מה היה? איפה אני ואיפה השינה? העיניים שלי פתוחות? פעם הרביעית. נו, מה קרה בפעם הרביעית? אני אומר לך, אני מתרגש להגיד את זה. אני שומע את שמואל מהמיטה שלו, לא הולך לאלי. אומר לכיוון השמיים, דבר כי שומע עבדך. אבל, הוא לא אמר, אבל כמו שאלי אמר לו להגיד, דבר השם כי שומע עבדך, יכול להיות שהוא לא רצה להסתבך, אולי זה לא השם, אבל הוא אמר, דבר כי שומע עבדך. וואו. מה הוא אמר לו? השם אמר לו משהו? מה השם אמר לו? תדע לך שלפנות ככה בבוקר בהנץ, נו. אני כבר ער, אני שומע את הצעדים של אלי, ואלי זקן. ואלי זקן. רק ככה תיזהר לי פה על זה. אלי זקן הולך, אומר לשמואל, מה היה? אף פעם לא ראיתי את אלי ככה מרוגש. אני שנים פה, אין פה שום נבואה. הוא הולך ביראת כבוד לכיוון שמואל, ורואים ששמואל רוצה להגיד ומפחד. למה הוא פחד? היה משהו שאמרו שם לשמואל, אף אחד לא שמע, לא אני, אלי לא שמע, שמואל שמע. ואני מאזין, בחיים שלי לא פתחתי את האוזניים ככה. אני שומע באפרכסת אוזני את שמואל. תשמע, תשמע, תשמע טוב. הוא אמר לו, בהתחלה הוא לא אמר, אבל אלי אמר לו עוד פעם, תגיד, תגיד, כאילו משכנע אותו. יכול להיות ששמואל פחד להגיד,
כי זה להגיד שהמשפחה של אלי מסתלקת. אתה יודע, זה לא נעים להגיד לבעל הבית פה, לאלי הכהן, להגיד לו, המשפחה שלך מסתלקת. והוא התחיל לשחרר את כל מה שהשם אמר לו בלילה. והוא אמר ככה, שמואל אמר ככה, הוא עמד ככה פתאום בתוך טבעיות ואמר, תשמע, השם אמר לי שהאבון של משפחת אלי לא מתכפר, ועל חופני ופנחס, אתה יודע מה שהם עושים, ואין לזה תקנה, אם מתכפר אבון בית אלי בזבח ומנחה, יען כי מקללים להם בניו ולא חיהה בהם. לא חיהה בהם, זאת אומרת שאלי לא הוכיח אותם. הוא לא הצליח להוכיח אותם, אתה יודע שהוא קצת ניסה, אבל הוא זקן, הוא לא מצליח. והבנים שלו עושים מה שהם רוצים, והוא התחיל להגיד עד הסוף, הוא אמר שזהו, זה הסוף של המשפחה. אבל... אז מי יהיה במקום אלי? הם לא דיברו בפירוש בסוף, אבל אני הקטן מבין שזהו. אלי קיבל את זה שביתו הסתיים, משפחתו תסתיים, תצא מן המקדש, מן המשכן. משפחתו תצא מן המשכן, ו... שמואל? ימים יגידו. טוב, בואו נדבר על זה בהמשך, בואו נלך. נלך.